שלום חברים, אז הפעם נדבר לגבי מגפת הקורונה והקשר שלה לגמלים. או במילים אחרות, מגפת הקורונה ומגדל הגמלים החכם. אז בקיצור, מגפת קורונה כולם יודעים מה זה אומר, שפעת הקורונה שהורגת המון אנשים וכו' וכו'. ועכשיו נדבר על סיפור של מגדל גמלים. אז בקיצור, היה איש שעסק בגידול גמלים. זה היה המקצוע שלו, לגדל גמלים. היו לו הרבה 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 מאוד גמלים, הוא היה מגדל גמלים מאוד מאוד מפורסם ומוצלח. ויום אחד הוא החליט החלטה שהוא הולך להוציא עכשיו הרבה מאוד כסף, והוא הולך לבנות בתים לגמלים שלו. מה זאת אומרת? הגמלים שלו תמיד היו ישנים בלילה בחוץ, כי זה גמל, גמל במדבר, כאילו גמל נועד לחיות בחוץ. הוא אמר, לא, אני לא מוכן שהגמלים שלי יחיו בחוץ. אני רוצה עכשיו להוציא טונות של כסף בשביל לבנות בתים לגמלים שלי, שהגמלים שלי יהיו בבתים מסודרים. אף אחד לא הבין את ההיגיון של זה. אמרו לו, מה ההיגיון? מה ההיגיון שעכשיו אתה בונה מבנים, בתים, דברים כאלה עבור הגמלים? איזה היגיון יש בזה? עכשיו, יותר מזה, יש יותר מזה בסיפור. כשהוא תכנן לבנות את המבנים האלה עבור הגמלים, הוא גם אמר שהוא רוצה לבנות מבנים מיוחדים, שבמבנים האלה גם לא יהיו חלונות. הוא לא מוכן שיהיו חלונות במבנים האלה. אז באו אנשים ושאלו אותו, אדוני, אתה בחור חכם, מגדל גמלים חכם, מה ההיגיון שאתה רוצה עכשיו לבנות בתים לגמלים, ושגם בבתים האלה גם לא יהיו חלונות? זה יכול להרוג את הגמלים, לא יהיה להם אוויר לנשום. אם לא יהיה חלון, לא ייכנס אוויר, לא ייכנס אוויר. אז הוא אמר להם, אל תדאגו, אני אעשה מערכת מיזוג מיוחדת שהיא תכניס אוויר מתחת כזה לאדמה, אבל חלונות אני לא מוכן לשים במבנים של הגמלים. אף אחד לא הבין את ההיגיון, בכל זאת שאלו אותו מה פשר התופעה. אז הוא אמר להם, תקשיבו, לאחרונה אני גיליתי שיש תמותה מסתורית בגמלים שלי. יש לו הרבה מאוד גמלים, והוא גילה שגמלים מתחילים למות. ואומרים לו, אוקיי, נו, ומה גילית? אז הוא בדק את הסיבת התמותה של הגמלים, ואז הוא גילה שהגמלים שמתו, כל הגמלים שמתו, ללא יוצא מן הכלל, הוא גילה שעל הגב שלהם היה קש. קש, כזה קש, שחתיכת קש, היה קש על הגב של הגמל. ואז אמרו לו, אוקיי, נו, ומה הקשר? אז הוא אומר להם, תקשיבו את הסיפור. הוא אומר להם כזה דבר, הגמלים האלה מתו, כי נשבר להם הגב. יש לגמל, יש גב. אז הגב שלהם נשבר. אם אתה שובר את הגמל לשתיים, מה יקרה לו? הגמל ימות. אמרו לו, אוקיי, ומה זה קשור לקש ולבתים ולזה? אמר להם, תראו, אני בדקתי את הסיפור, ומה שמתברר, שהגמלים האלה, היו לו גמלים, שהגמלים האלה בלילה ישנו, או איפה שהם היו הגמלים האלה, ואז באה רוח, הגיעה רוח מסוימת, והרוח העיפה חתיכת קש על הגב של הגמל, ושברה לגמל את הגב. זה מה שנקרא הקש ששבר את גב הגמל. ומי שחושב שאני ממציא את הסיפור הזה, זה סיפור מאוד מפורסם, אפשר להיכנס לגוגל, לכתוב הקש ששבר את גב הגמל, ולראות את הסיפור על מה זה הקש ששבר את גב הגמל. אז בכל מקרה, מה שהוא אומר, הוא אומר שהוא גילה שבאה רוח, והרוח העיפה חתיכת קש על הגב של הגמל, ושברה לגמל את הגב, ואז הגמל מת. אז הוא אמר, ולכן, אני עכשיו אעשה בתים לגמלים האלה, ואני גם לא אשים חלונות, כדי שלא בטעות תיכנס רוח, ותעיף חתיכת קש על הגב של הגמל ותהרוג אותו. וכך הוא עשה, וזה על שמו נקרא הפתגם שאומר, הקש ששבר את גב הגמל, ומי שלא מאמין לסיפור, שיכנס לגוגל ויכתוב הקש ששבר את גב הגמל, ויראה את הסיפור הזה. עכשיו, תשאלו את השאלה, אבל שאלו אותו, אבל איך יכול להיות שהגמל מת מחתיכת קש? איך, מה היגיון גמל כל כך חזק מת מחתיכת קש? אז הוא אמר להם, יש, אתם לא מבינים את כל התמונה כולה. מה שמתברר זה שהגמלים האלה, היו לו גמלים שהוא ניסה לחסוך כסף. הבחור הזה היה לו הרבה גמלים, אבל הוא גם היה, הוא היה בחור נחמד, אבל הוא גם היה קצת מבולבל. אז הוא גמלים שהוא ניסה לחסוך כסף, אז מה שהוא עשה זה הוא גמלים שהוא לא נתן להם לאכול, הוא לא נתן להם לשתות, הוא שם עליהם המון, המון אומס, נתן להם להמיס עוד ועוד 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 ועוד, ואמר, אני אחסוך כסף, לא צריך לתת להם לאכול, לא צריך לתת להם שתות, לא צריך כלום. והגמלים האלה כבר גססו, אבל צריך לזכור שלמרות שהוא לא נתן להם לאכול, ולמרות שהוא לא נתן להם לשתות, ולמרות שהוא שם להם המון אומס על הגב, למרות שהגב שלהם כמעט נשבר, הם עדיין עשו עבודה, עדיין הביאו עבודה טובה, והכל סבבה.
זאת אומרת שעד כאן מה זו בעצם אנחנו מבינים, שהשיטה שלו שהוא אמר אני אתן, אני אחסוך כסף על הגמל שהוא לא יאכל ולא ישתה ואני אמיס לו המון על הגב, זה שיטה שהיא טובה. מה הוכחה שהיא טובה? כי עובדה שהוא עושה את זה ובינתיים הגמלים חיים, והגמלים מביאים עבודה בינתיים. נכון שהגמל קצת מתחיל לקרטע, אבל עדיין הגמל עובד, מביא עבודה. אז מה שבעצם קרה זה שהרוח, הגמלים האלה היו כל כך חלשים, כל כך תשושים, בלי אוכל, בלי שתייה, המיסו עליהם, קרו אותם, דפקו אותם. ואז בלילה שבאה חתיכת רוח ועיפה חתיכת קש על הגב של הגמל, הגמל מת. שבר לגמל את הגב והגמל מת. ואז הוא אמר, מה הפתרון שאנחנו נעשה? אז הפתרון זה עכשיו אנחנו נבנה מבנה מיוחד לגמלים, בלי חלונות, וכדי שיהיה להם אוויר, אז אנחנו נעשה מערכת מיזוג שתכניס אוויר מהאדמה, וזה מה שאנחנו נעשה כדי שהגמל לא ישבר לו הגב וחתיכת הקש. זה נקרא הקש ששבר את גב הגמל. עכשיו נסביר איך זה קשור. עכשיו מי שלא הבין את הסיפור, שידפוק את ה... ייקח פטיש וידפוק לעצמו בראש. עכשיו, בקיצור, איך זה קשור למגפת הקורונה? וירוס הקורונה. אם אתם תבדקו, אתם תראו שיש הרבה מאוד אנשים בעולם שמתים מקורונה. אבל אם תחקרו, אתם תגלו שלהגיד שמישהו מת מקורונה, זה כמעט כמו לומר שהקש שבר את גב הגמל. עוד פעם, להגיד שמישהו מת מקורונה, זה בערך כמו לומר שהיה קש ששבר את גב הגמל. למה? כי 99.999% מהאנשים שמתים מקורונה, או שסובלים מקורונה, או שחולים מקורונה, או שמצוננים מקורונה, או מה שזה לא יהיה, הקורונה היא הקש ששבר את גב הגמל. למה? כי רוב האנשים שמתים מקורונה, זה אנשים שהם או מבוגרים, שהם בכל מקרה הגוף שלהם חלש, או מאוד מאוד מבוגרים, אנשים מעל גיל 80, כל מיני דברים כאלה, או אנשים שהם מעשנים, לא שומרים על הבריאות, סובלים ממחלות רקע, סובלים מפה, סובלים משם, אז באה קורונה והיא הקש ששבר את גב הגמל, והורגת את הבן אדם. עכשיו, אם אנחנו נחזור לאותו סיפור של אותו סוחר גמלים חכם, כי הוא היה בחור הרי מאוד חכם, אז מה אתם הייתם מציעים לו לעשות? אז מה היגיון אומר? אדוני, אתה אל תהיה מטומטם על כל הראש, הגמלים שלך, תיתן להם לאכול, תיתן להם לשתות, תחזק אותם, תוריד להם עומס מהגב, זה, ואז הגמל יכול לעבוד 100 שנה לסחוב במדבר, ולא יישבר ללא קש ולא גמל ולא כלום. אבל הוא היה סוחר מאוד מאוד חכם. הוא אמר, לא, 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 אני אמשיך להרעיב אותם, אני אמשיך לא לתת להם לאכול, אני אמשיך לא לתת להם לשתות, אני אמשיך להעמיס עליהם, אבל אני עכשיו אעשה חוק, אסור בכל האזור להסתובב עם קש. למה? כדי שהקש לא ישבור את גב הגמל. הבנתם? זה אותו דבר לגבי הקורונה. הרי אם באמת היו רוצים להגן על חולי הקורונה, להגן על מתי הקורונה, אז היו אומרים כזה דבר, אוקיי, אנשים שהם מעשנים, יש יותר סיכוי שימותו מקורונה? אז בוא נעשה חוק נגד אישון, אסור לעשן, כי אם אתה מעשן, אתה גם בוודאות הורס את הבריאות שלך. ואתה גם מגדיל את הסיכוי שלך למות מקורונה, ואתה גם הורג אנשים מעישון פסיבי. וכולי וכולי, ואתה מגדיל את הסיכוי שאנשים ימותו מקורונה, נכון? כי הקורונה היא רק הקש ששבר את גב הגמל. ומאחר שהקורונה פוגעת באנשים שמעשנים, אז בוא, ולעשן זה לא בריא, אז בוא נחליט שאסור לעשן. כמו שאתה צריך לשים מסכה של כלבים, כמו שכלב יוצא לרחוב שם מסכה, נכון? שלא ינשוך, אז אתה צריך לשים מסכה, מסכת כלבים, מסכת עבדים, מסכת כלבים, שלא תדביק מישהו בקורונה. אבל איזה היגיון יש בזה? תעשה חוק שאומר, אסור לעשן. יש אנשים, יש להם מערכת חיסון חלשה, תעשה חוק שאומר, לא יודע, נגיד נגד זיהום אוויר, דברים שהם נגד זיהום אוויר, תעשה חוקים שמעודדים את האנשים להיות יותר בריאים, תחזק את מערכת הבריאות, אל תרעיב את מערכת הבריאות. הרי למה עושים את הסגר הזה? כדי להגן על מערכת הבריאות, כי מרעיבים את מערכת הבריאות, נכון? מפחדים שמערכת הבריאות יקרוס, כי אתה לא מאכיל את הגמלים. אז אולי תבנה עוד בית חולים, אולי תחזק את מערכת הבריאות, אולי תיתן עוד כסף לרופאים, אולי תעשה עוד בדיקות, אולי תחזק את הדברים של, של מערכת הבריאות. אבל זה לא יעשו, מה פתאום? זה לא היה כלום ואין כלום ולא כלום. אתה דואג לקשישים שלא ימותו? באמת אתה דואג להם? אתה באמת דואג להם כל השנה? אתה שומר עליהם? אתה עושה בדיקות? אתה עושה זה? אתה באמת אכפת לך מהקשישים? הרי כלב בן כלב, הרי אם עכשיו הקשיש יבוא אליך ויגיד לך שלום אדוני, אין לי מה לאכול, מה אתה תגיד לו? אין לי כסף לתת לך, נכון?
הרי עוד פעמים עכשיו אותו קשיש שאתה מוכן להחריב את המשק למענו, אם אותו קשיש יבוא לך ויגיד, אדוני, אין לי כסף לאכול, ניצול שואה, אין לי כסף לאכול, מה תגיד לו? לך תתנייק, נכון? למה? כי אין כסף, נכון? אין כסף לתת לך, נכון? אבל את המדינה אנחנו נחריב כדי לשמור על החיים של אותו קשיש, נכון? בן אדם נכה, אומר, אין לי אוכל, אין לי אוכל. אז אומרים לו כך, עושים לו טובה, נותנים לו עוד 7 שקל לקצבת נכות שלו. לזקנים נותנים עוד 7 שקל לקצבת נכות, אתם מבינים? זה כמה שהמדינה שלנו דואגת לנכים, לחלשים. זה מדינה מקסימה. כל שנה המדינה יש פה אלפי הרוגים, עשרות אלפי הרוגים בשנה, מתים יש בשנה. מסיבות כאלה ואחרות, והמדינה אומרת, אין כסף. כל שנה יש ועדת הבריאות, המדינה אומרת, אין כסף, אין כסף, אין כסף, אין כסף. אבל היו היקש ששבר את גב הגמל. ובמקום לבדוק שהגמל יהיה בריא, במקום זה אנחנו נעשה חוק נגד קשים. הבנתם את הסיפור? זה עונש מאלוהים לכל אלה שבחרו את המטומטמים האלה, ולאלה שנשארו בבית ולא הלכו לבחור. ותחשבו על זה. מדע נוסף, אפשר להיכנס לאתר לכתוב הקש ששבר את גב הגמל כדי לראות את הסיפור המלא על הקש ששבר את גב הגמל, קורונה, שקרי הקורונה, מחדלי הקורונה, האם הקורונה הורגת, האם הקורונה מסוכנת, כל מה שעולה בדעתכם ולקבל מדע נוסף, אל תשכחו לשים מסכת כלבים. שיהיה בהצלחה.